ברשות ידידיי מוריי ורבותיי, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת הקרובה פרשת תזריע, אבל אני רוצה לעסוק בשני עניינים השיעור הזה, גם בענייני פרשת השבוע וגם מאחר ואנחנו נכנסים לחודש ניסן, שיהיה חודש טוב לכולם, שבעזרת השם יהיה חודש שנזכה לראות את קיומם של דברי חז"ל שבניסן יגלו ובניסן עתידים להיגאל. על כל פנים, חודש ניסן כמובן מחבר אותנו לנושאים של ימי חג הפסח הבאים עלינו ועל כל ישראל לטובה. אז אני רוצה לעסוק גם בנושאים הללו, ואני רוצה לפתוח בדברים שכותב השל"ה הקדוש. השל"ה הקדוש כותב את דבריו בדרוש לשבת הגדול. לשבת הגדול שבשנה מעוברת יוצא בשבת פרשת מצורע, כמו שיוצא לנו השנה הזו. בדרך כלל בשנה פשוטה זה יוצא בשבת פרשת צו, ובשנה מעוברת זה יוצא בשבת פרשת מצורע. כותב השל"ה הקדוש, ואני מצטט את לשונו: הפרשה ועניינו של יום, אמנם הוא עוסק בפרשת מצורע, אבל הוא לא מדבר דווקא על פרשת מצורע, הוא מדבר על הנושא שנקרא נגע הצרעת, והנושא שנקרא נגע הצרעת תופס מקום נכבד מאוד בפרשתנו. פרשת מצורע עוסקת יותר בטהרה מנגע הצרעת, ואילו הפרשה שלנו עוסקת בחילוק ובהבדלים השונים בין נגעי הצרעת השונים. כותב השל"ה הקדוש: הפרשה ועניינו של יום, דהיינו עניין יציאת מצרים, יש להם דמיון, יש קווים משותפים, יש מכנה משותף בין שני הדברים האלה. איפה אנחנו רואים את זה? כי בצרעת מצינו בהגואל, הנביא אשר לא קם כמוהו, משה רבנו, אחד מהסימנים, אחד מהאותות שנתן לו הקדוש ברוך הוא, כשהוא שלח אותו לגאול את עם ישראל ממצרים, הוא אמר לו להכניס את היד שלו לחיקו, והוציא אותה וידו הייתה מצורעת קשה לג. וכן להפך, כותב השל"ה הקדוש, לא רק אצל הנביא, לא רק אצל הגואל, אלא כן להפך, בגדול שבתועבות מצרים, הוא פרעו שאמר לי יאורי ואני עשיתיני, כתיב היה מות מלך מצרים, וחז"ל דורשים שמלך מצרים לצערנו הרב לא מת, אלא נצטרע. אומר השל"ה הקדוש: וכן לעניין טהרה, ישראל היו במצרים כמצורע מוסגר שאין עבד היה יכול לברוח. מצרים הייתה סוג של בית כלא, כן, איך היא מכונה בלשון התורה הקדושה, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. זה היה בית היוצר לעבדות, כי זה היה בית כלא שמבחינה טכנית אף אחד לא יכל לברוח משם. פירושו של דבר שזה היה מקום סגור ומסוגר, וכך אנחנו יודעים שהמצורע צריך להיות מסוגר. כן, משה רבינו נכנס, אהרון יצא לקראת משה. רגע, עוד לא נגיע, בעזרת השם נעסוק בעניינים של יציאת מצרים, נעסוק בעניינים הללו. אבל על כל פנים, כעת אני רוצה רגע אחד לעסוק במה שכותב לנו השל"ה הקדוש. ולכן כותב השל"ה הקדוש: ובטהרה, גם בטהרת המצורע אנחנו מוצאים שלוקחים אגודת אזוב, וגם ביציאת מצרים אנחנו מוצאים שעם ישראל נצטווה לקחת אגודת אזוב על מנת להזות מדם קורבן הפסח על המשקוף של הבית. מוריי ורבותיי, כותב לנו השל"ה הקדוש: נמצאנו למדים שישנם קווים מקבילים בין הדבר הזה שנקרא נגע הצרעת לבין העניינים האלה שאנחנו נמצאים בחודש הזה, חודש ניסן, העניינים של גלות וגאולת מצרים. אז אני רוצה לגעת בעזרת השם בעניין אחד, בנקודה אחת, שאנחנו רוצים לחבר בין הנושא של נגע הצרעת לבין הנושא של גלות וגאולת מצרים. כותבת התורה הקדושה בפרשתנו: וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, אדם כי יהיה באור בשרו שאת או ספחת או בהרת, והיה באור בשרו לנגע צרעת, והובא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים, וראה הכהן את הנגע באור הבשר, ושיער בנגע הפך לבן, ומראה הנגע עמוק מאור בשרו נגע צרעת, וראהו הכהן וטימא אותו. ואם בהרת לבנה היא באור בשרו, ועמוק אין מראה מן האור, ושערה לא הפך לבן, והסגיר הכהן את הנגע שבעת ימים, וראהו הכהן ביום השביעי. ממשיכים לבחון את הנגע הזה, במידת הצורך מסגירים את הנגע הזה לשבוע ימים נוסף,
על כל פנים אנחנו צריכים לראות האם הוא באמת מפתח את כל הקריטריונים על מנת להגדיר אותו כנגע צרעת, בינתיים הוא מצורע מוסגר עד שהוא יהפוך להיות מצורע מוחלט. מוריי ורבותיי, מלמדים אותנו חז"ל על מה בא נגע הצרעת. אז אמנם יש בחז"ל כמה וכמה דעות על כמה וכמה עניינים שעליהם בא נגע הצרעת, אולם יש דבר אחד שמאוד תופס מקום מאוד מאוד מרכזי בדברי חז"ל, שעוד או שבעטיו מגיע נגע הצרעת. אומרת הגמרא במסכת ערכין בדף ט"ו, אמר רבי יוסי בן זמרה, כל המספר לשון הרע נגעים באים עליו, שנאמר מלושני בסתר ראהו אותו עצמית. בהרחבה יותר כותבים חז"ל במדרש בפרשת מצורע, אמר רבי פדת, ברית קרוטה להקדוש ברוך הוא בעולם, שכל מי שמספר לשון הרע ילכה בצרעת. לשון מעניינת בדברי חז"ל, הקדוש ברוך הוא קראת על כך ברית, כל מי שמדבר לשון הרע ילכה בצרעת. מניין? ממה שקראו בעניין זאת תהיה תורת המצורע, אל תקרי מצורע אלא המוציא שם רע. אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, אין הנגעים באים על האדם אלא על לשון הרע שמוציא מפיו. ורוח הקודש צובחת ואומרת, פסוק במגילת קהלת, אל תיתן את פיך לחתי את בשריך, אל תיתן רשות להוציא דבר מפיך לחתי את בשריך, להלקות את גופך, ואל תאמר לפני המלאך כי שגגה היא, ואל תאמר לפני המלאך הממונה עליך בשגגה הוצאתי הדיבור מפי, שכל דיבור ודיבור שיצא מפיך בספר נכתבים, בין טוב, בין רע, בין שוגג, בין מזיד. מוריי ורבותיי, כך דורשים לנו חזל את העניין הזה של נגע הצרעת. נו, אז אתה אומר לשון הרע ברית קרוטה לקדוש ברוך הוא, שכל מי שמדבר לשון הרע ילכה בצרעת? באמת, לאיפה נעלמה הברית הזאת? היום אין לשון הרע, אף אחד לא מדבר לשון הרע. אומרים חז"ל שברית קרוטה, שמי שמדבר לשון הרע ילכה בצרעת. איפה נעלמה הברית הזאת? כך שאלתי את עצמי. קורונה דומה לצרעת. נו, היום גם התפטרנו מהקורונה, זה אומר שאנחנו נקיים, אין צרעת, אין לשון הרע, אין שום דבר. מוריי ורבותיי, אני רוצה להגיד לכם, אני הזדעזעתי, אני קיבלתי צמרמורת כשקראתי את הלשון של הספורנו. אמרתי, אתה חושב שצרעת שייכת שמה לאיזשהו תקופה ארכיאולוגית, איזה משהו בהיסטוריה? כותב הספורנו אצלנו בפרשה, סט או ספחת או בהרת, כולם מיני צרעת ומראיהן לבן כמו שבא בקבלה, ואין בהם ממיני הצרעת שסיפרו הרופאים, זולתי המורפיה והאלברם והנתק. נו, הצרעת שאנחנו מכירים, כותב הספורנו, מורפיה ואלברם ונתק. אומר הספורנו, מה אתה חושב, זה הצרעת היחידה? לא, יש עוד כל מיני נגעים שהכל שייך למשפחת הצרעת, אבל את יתר הנגעים התורה לא טמאה. כותב הספורנו, אני אקריא את הלשון, אמנם שאר מיני הצרעת החזקים שסיפרו שהם סרטן לכל הגוף בכלל, והם נוטים אל האודם והשחרות, לא תטמאם התורה. אומר הספורנו, אז סתם תדע שיש איזה מושג שלצערנו הרב אנחנו מכירים היום יותר מדי טוב, שהשם ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, אבל קורא הספורנו למשפחה הזאת של משפחת נגע הצרעת, כותב הספורנו, הם סרטן לכל הגוף. זה המילים של הספורנו. מוריי ורבותיי, אז אם אתה שואל את עצמך מה קרה לברית הקרוטה הזאת של הקדוש ברוך הוא, התשובה היא כנראה לצערנו הרב שהברית הזאת עדיין קיימת, ולשון הרע שעדיין חוגג בינינו. לצערנו הרב אנחנו שומעים על כל כך הרבה אנשים שזקוקים לרפואה שלמה, שהקדוש ברוך הוא ירפאם מכל החולאים, שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. שאלתי את עצמי שאלה מאוד מאוד פשוטה, מאחר וחז"ל כותבים לנו שנגע הצרעת מגיע על הדבר הזה שנקרא לשון הרע, שאלתי את עצמי בפרשת תזריע, כל אחד אמור לשאול את עצמו, כותבת התורה הקדושה, יש מצורע שהופך להיות מיד מצורע מוחלט, זאת אומרת נגע הצרעת שלו עונה לכל הקריטריונים, והכהן מגיע ואומר, בבקשה בדד תשב מחוץ למחנה, שלום על ישראל, אתה מצורע מוחלט. אבל אנחנו לומדים בפסוקים בפרשה שיש נגע צרעת שהוא לא כזה, זאת אומרת שהוא, הכהן לא בדיוק יודע, זאת אומרת הקריטריונים לא מספיק ברורים, הוא מסגיר אותו שבוע אחד ואחר כך במידת הצורך מסגיר אותו שבוע נוסף, והוא ממשיך לעקוב אחרי נגע הצרעת.
אם נגע הצרת הזה בסופו של דבר הופך להיות נגע צרת ברור, נגע צרת מוחלט, אתה שואל את עצמך, תגיד לי על מה הגיע נגע הצרת, התשובה היא אומרים לך חז"ל, הלשון הרע. אבל יש מצבים שבהם האדם מקבל את הנגע, בסופו של דבר אחרי שבועיים שהכהן מגיע פעם בשבוע לבדוק אותו, כן, מה אתה חושב, זה חיים פשוטים? כותב את התורה הקדושה, והסגיר הכהן את הנגע שבעת ימים. מה הכוונה והסגיר את הנגע? שמים על זה איזה פלסטר, איזה סמרטוט? לא, כותב רש"י, מה פתאום? אתה שולח את הבן אדם להסגר, אתה מסגיר אותו. הבן אדם נמצא בבידוד, תגיד לי, זה נוח להיות בבידוד? מי שזוכר את הבידודים, כן, את הבידודים זיכרונם שלא לברכה מתחילת הקורונה. אתה יודע, בן אדם שהיה היה ליד חולה קורונה מאומת, כן, מתחילת הקורונה. הבן אדם היה ליד חולה קורונה מאומת. מישהו סיפר לי, היה בן אדם מתקשר לרופא, אמר לו, אני הייתי ליד חולה קורונה מאומת, מה אני צריך לעשות? אומר, אתה צריך להיכנס לחדר, לנעול את הדלת, ומעכשיו אתה אוכל פיצה מלאוח ופנקייק. אז הוא אומר לו, באמת, זה דווקא לא נשמע תזונה כל כך בריאה, מה זה האוכל הזה? הוא אומר, אני לא יודע בריא או לא בריא, אבל זה הדבר היחיד שיעבור מתחת לדלת. זה צריך להיות משהו שטוח, הדלת נשארת סגורה, וזה מה שאתה אוכל. מוריי ורבותיי, עד כאן ככה, ברוח ככה הזה, אבל אם אתה משווה את זה למה שכותב הספורנו, הספורנו כותב לקורא לכל משפחת הצרעת הזאת, הוא קורא בשם הנוראי שנקרא סרטן. אם אתה רוצה להשוות את זה, משל למה הדבר דומה? מה זה מצורע מוסגר, שהיה מוסגר שבועיים? משל למה הדבר דומה? שאף אחד לא ידע מצרות. בן אדם הולך לרופא, והרופא אומר לו, תראה, שולח אותו לצילום, ובצילום הוא אומר לו, אנחנו רואים פה איזה ממצא חריג. אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה. זה ממצא חריג. צריך לעשות מה שנקרא, שמשמרנו ביופסיה. זאת אומרת, לוקחים דגימה מהממצא הזה, שולחים את הדגימה הזאת למעבדה, ובמעבדה בודקים לראות מה קורה עם הדבר הזה, איך הוא מגיב. האם חלילה וחס זה גידול שזה גידול ממאיר, או שזה דבר שהוא לא, שהוא לא כל כך נורא. מוריי ורבותיי, כשבן אדם לוקחים לו ביופסיה, הרי כל אחד מתאר לעצמו, ומי שיודע, אז יודע מה שמדובר. בן אדם מאבד את היכולת שלו לישון, מאבד את היכולת שלו לאכול, עד שלא מגיעים התוצאות מהמעבדה, הבן אדם אין לו יום ולא לילה. הבן אדם מוטרד נורא, הבן אדם פוחד, פחד היום ונורא, שמה כל החיים שלו עומדים להשתנות. מוריי ורבותיי, אדם היה מצורע מוסגר, זאת אומרת, לקחו לו ביופסיה, כן? לא בודקים את זה עכשיו, בודקים את זה, זה בתהליך בדיקה במעבדה. אז אם בסופו של דבר הדבר הזה יתברר כנגע צרעת, אין לך שאלה. למה? חז"ל אומרים, נגע צרעת בא בעוון לשון הרע. אבל אם בסופו של דבר הדבר הזה יתברר שהוא לא נגע צרעת, מגיע הכהן אחרי שבועיים, אומר לו, ידידי היקר, שיהיה לך לבריאות, הכל בסדר, אתה יכול לחזור לכולל, אתה יכול לחזור לעבודה, הכל בסדר, יתברר שזה נגע טהור, זה לא נגע טמא. מוריי ורבותיי, נשאלת השאלה, בן אדם חי בחרדה שבועיים. על מה מגיע לבן אדם לחיות בחרדה שבועיים? זו שאלה עצומה שכל אחד אמור לשאול את עצמו. מוריי ורבותיי, באים חז"ל בזוהר הקדוש ונותנים לנו את התשובה לכך, כך מסביר האדמו"ר בעל האמרי אמת מגור. אומרים חז"ל בזוהר הקדוש, כמה דאונשא דהי ברנש בגין מילה בישה, כמו שבן אדם נענש על כך שהוא אומר דיבורים לא טובים, לשון הרע וכדומה, כך עונשי בגין מילה תווה דקעתי לידי ויחיל למללה ולא מליל. אתה יודע, באותה מידה בן אדם נענש על מילה טובה שהייתה לו אפשרות לומר, והוא בחר לפספס את ההזדמנות. הוא בחר שלא לומר את המילה הטובה. אז באותה מידה שבן אדם נענש על לשון הרע, בן אדם נענש על מילים טובות שהוא יכול היה לומר ולא אמר. כך לשון הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש לא כל כך מסביר איפה העונש הזה. כותב האמרי אמת בליקוטים במסכת שבת בדף קוף למד ב', אומר האמרי אמת, עניין נגעים טהורים, יש לומר על פי מדעית בזוהר הקדוש, כמה דאונשא דהי ברנש בגין מילה בישה, כך אנשי בגין מילה תווה דקעתי לידי ויחי למללה ולא מליל. זה הנגעים הטהורים. אתה יודע על מה בן אדם נהנה של שבועיים של חרדה? אתה יודע מה בן אדם חי בלחץ, חי בבידוד, מנותק מבני המשפחה שלו? יכולת לומר מילה טובה, יכולת לומר מחמאה, עידוד, פרגון, מילה טובה, דברי נחמה, יכולת לומר, ובחרת שלא לומר? על זה מגיע לבן אדם נגעים טהורים, פחד פחדים, כך כותבים חז"ל בזוהר הקדוש.
מוריי ורבותיי, נמצא שהפרשה שלנו לא רק מדברת, לא רק מלמדת אותנו על הנושא הזה שנקרא דיבורים אסורים. הפרשה שלנו מדברת, מלמדת אותנו באופן כללי על הדבר הזה שנקרא כוח הדיבור. העוצמה שיש במילים שבן אדם מוציא מהפה שלו לטוב או למוטב. זה דבר ידוע נפלא מאוד שכותב הבן יהוידע, מרן הבן ישחי כותב על דברי הגמרא במסרת פסחים בדף נ"ג. הוא כותב שם דבר נפלא מאוד. על מה שכותב הנביא בספר עמוס כתוב, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח ומגיד לאדם מה שכו. הנה יוצר הרים ובורא רוח ומגיד לאדם מה שכו, זה לשון הנביא. כותב הבן יהוידע, מה פירוש הפסוק הזה? הוא אומר, אתה יודע מה הנביא בא להסביר? הנביא בא להסביר למה הקדוש ברוך הוא יצר הרים. מה השאלה למה הוא יצר הרים? איך אמר לי מישהו? רצה שיהיה לבן אדם נוף יפה. הוא עולה לפסגת ההר, יש לו שם נוף. אמרתי, יכול להיות. אבל אתה יודע, לפעמים היצירה הזאת שנקראת הרים, היא יצירה לא הכי פרקטית בעולם. הזמינו אותי פעם לשבת, היה שבת עם איזשהו סמינר, הזמינו אותי למקום ששמו רכסים. תאר לעצמי שכל אחד מכיר את המקום הזה, מקום ששמו רכסים, אבל אני לא ידעתי למה רכסים נקראת רכסים, עד שאני לא הייתי שם שבת שלמה. אמרו לי שסוחרים בשבילי דירה, הסמינר היה באיזה מקום, באיזשהו מבנה, ובשבילי, סחרו בשבילי, בשביל המשפחה, סחרו דירה, אמרו לי זה 7 דקות הליכה. אמרתי, 7 דקות הליכה, לא נשמע נורא, בסדר, 7 דקות, זה לא נורא. אז 7 דקות הליכה, אבל אני גיליתי למה הרכסים נקראת רכסים. התשובה היא בגלל שהיא כל כולה רכסים. עשיתי את 7 דקות האלה, עשיתי איזה 6 פעמים או 7 פעמים במהלך השבת. כל פעם הייתי מגיע, הייתי צריך איזה 7 דקות להסדיר נשימה, עד שהנשימה חוזרת לעצמה. אז שואל הנביא, תגיד לי, כי הנה יוצר הרים, למה הקדוש ברוך הוא לא עשה את כל הבריאה? פלטה ישר, הכל ישר, אתה יודע, לא צריך את הרים. הרים לפעמים זה מאוד מאוד לא פרקטי. אתה יודע, פה ליד בית הכנסת הגדול פה בבני ברק, מי שמחזיק ברשותו רכב יודע איך שאתה יוצא את היציאה ימינה מרחוב ברבי עקיבא לרחוב בן פתחיה, הרבה פעמים עומדים שם הבחורים ועוצרים טרמפים בתחילת הרחוב. אז אתה יכול, לפעמים אתה עוצר את הרכב, ונח עליך הרוח, אתה רוצה לזכות בהכנסת אורחים, אתה עוצר את הרכב, עוצר בחור צעיר, אתה שואל אותו לאיפה אתה צריך, לקריית ספר, לבית שמש, לאיפה אתה צריך? הוא אומר, לא, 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 עד סוף הרחוב. הוא אומר, עד סוף הרחוב, אתה בחור בן 20, ברוך השם, עם זוג רגליים בריאות, עד סוף הרחוב אתה לא יכול ללכת לבד. אבל כל מי שמכיר את רחוב בן פתחיה יודע שכשאתה עולה את זה למעלה, אתה מגיע למעלה, אתה שוכח איך קוראים לך. כשאתה מגיע, כל כולך מתנשף, זה עלייה. שואל הנביא, תגיד לי, למה הקדוש ברוך הוא יצר הרים? למה הקדוש ברוך הוא לא עשה כל פלטה ישרה? הרבה יותר נוח, הרבה יותר פרקטי. אומר הנביא, אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא יוצר הרים? כי הנה יוצר הרים הוא בורא רוח. למה הקדוש ברוך הוא יצר הרים? כי הוא גם ברא רוח. ומי שיודע, הקדוש ברוך הוא עשה חסד גדול בבריאה, שבדיוק כמו שיש שובר גלים בים, ששובר את העוצמה של הגלים, כך הקדוש ברוך הוא עשה שובר רוחות טבעי בתוך הבריאה. איך קוראים לזה? הרים. הרים הם שוברי רוחות. שובר את הרוח. יש לך סופות, טורנדו, טייפון, אני יודע, הוריקן. הסופות האלה יכלו למחוק את כל העולם. מה מרסן אותם? מה עוצר אותם? התשובה, מה שעוצר אותם זה ההרים. אני גדלתי בעיר נתניה. עכשיו, אחד מהנופי ילדות שזכורים לי לטוב, זה בעיר נתניה. אתה יודע, יש שם כל מי שנסע באזור נתניה, יודע, יש מצנחי רכיפה באוויר. אתה יודע, למעלה יש לך מצנחי רכיפה, זה צבעוני, זה גם עושה יפה, משובב את העין, משובב את הלב. הגעתי לפה, ברוך השם, התחתנתי, עברתי לגור פה בבני ברק. היה חסר לי בנוף, מצנחי רכיפה, מגם, שאחר כך, ברוך השם, נולדו לי ילדים, והילדים גדלו, ילדי בני ברק זקוקים באופן נואש לאטרקציה, למשהו שככה, אתה יודע, שימלא להם את היום. הם לפעמים, חלקם בכל אופן, חלקם משועממים. אז אמרתי, אני לא מבין. יש לנו פה, ברוך השם, במרכז העיר, יש לנו פארק ענק, נקרא גן ורשה. אמרתי, אני לא מבין, למה לא עושים בגן ורשה מתקן כזה, משגר למצנחי רכיפה, תעשה לילדי בני ברק, אתה יודע, בין הזמנים. תתן להם לרחף באוויר, לראות ברוך השם את העיר מלמעלה, את התורה הקדושה מלמעלה, את דפי הגמרא שמגוננים על העיר הזאת מלמעלה. תעשה אטרקציה לילדי בני ברק. שאלתי אחד, מייבין כזה, שאלתי אותו, למה לא עושים מצנחי רכיפה פה בבני ברק? אז הוא אמר לי, טוב, אתה לא שואל שאלה לא לעניין. הוא אומר לי, אין אפשרות טכנית בעולם לעשות מצנחי רכיפה בבני ברק, ולמה?
הוא אומר, מצנחי רחיפה עושים רק בקו הראשון בחוף. אחר כך שמתי לב, באמת רק לאורך החוף, אתה רואה מצנחי רחיפה. ולמה? אז הוא הסביר לי. הוא אמר לי, הרוח מגיעה מהים, הים זה פלטה, כן? אין לך ערים, זאת אומרת, הים מכסה את הערים. אין לך ערים, הכל פלטה ישר. הרוח מגיעה מהים, והיא נתקעת ברכס הערים הראשון שעומד על החוף. זה כמו קיר כזה, הרוח מגיעה, נתקעת בקיר הזה, ועולה כלפי מעלה, וכשהיא עולה כלפי מעלה, משתמשים ברוח הזאת, על מנת להעלות את מצנחי הרחיפה. כי הנה יוצר ערים, הוא בורא רוח. למה הקדוש ברוך הוא יצר ערים? כי הוא ברא רוח. אומר הבן יהוידע, אז אני לא מבין. תראה איזה תסבוכת הגעת פה. למה צריך ערים? כי יש רוח, אז יש לי פתרון. שלא יהיה רוח, וממילא גם לא יצטרכו תערים. מה אתה אומר על הפתרון הזה? אומר הבן יהוידע, זה בא הנביא לנו, כי הנה יוצר ערים, הוא בורא רוח. אז מה אתה אומר שהקדוש ברוך הוא יוותר על הרוח? על זה הקדוש ברוך הוא לא היה יכול לוותר. למה? הוא מגיד לאדם מה שכו. הרוח, בריאת הרוח, באה על מנת להגיד לאדם מה שכו. לבטל, להמחיש לאדם את העוצמה. הרבה פעמים אתה יכול לשאול בן אדם, תגיד לי למה אמרת או למה לא אמרת או למה כן אמרת, למה לא אמרת מה שכן צריך לומר או למה כן אמרת מה שלא צריך לומר. הוא אומר, מה אתה רוצה? סך הכל רוח. מה, בן אדם הוציא קצת רוח מהפה, מזה אתה עושה עסק? אומר הקדוש ברוך הוא, בוא תראה, אני יוצא, אני בורא רוח בבריאה רק כדי להראות לך איזה עוצמה יש לרוח. ובעוצמה של הרוח אני צריך ליצור ערים כדי לרסן את הרוח, כדי להגיד לאדם מה שכו, כדי למחיש לבן אדם מה הכוח הזה שנמצא ביכולת הדיבור של בן אדם, ביכולת הדיבור הן לטוב והן למוטב. אומרים חז"ל בזוהר הקדוש, כך מסביר האמרה אמת, אדם יכל לומר מילה טובה, אדם יכל לפרגן, להחמיא, לעודד, ולא אמר את המילה הטובה, על כך מגיע נגע טהור. זה מה שאנחנו לומדים אצלנו בפרשה. לפני שנעבור לעניינים של גלות וגאולת מצרים, אני רוצה לספר שתי סיפורים. סיפור אחד שהיה, וסיפור אחד שאו שהיה או לא היה, אבל זה לא משנה, הרעיון שלו בוודאי נכון ונחמד, וכדאי לספר אותו. מוריי ורבותיי, בספר כבודם של ישראל, מביא הרב טויסיג את הסיפור הזה, הוא אומר שהוא שמע משני אנשים נאמנים, שהיו עדי ראייה לסיפור. ומעשה שהיה, כך היה. אמר רבי סר זלמן מלצר, כאשר הגיע פה לארץ, אז דיברו ארי עלה מבבל, ידעו שרבי סר זלמן מלצר זה איזה אריה. הגיע פה לארץ, המקום, אחד המקומות הראשונים שהוא ביקש לבקר בהם, זה היה ביתו של רעבד ירושלים, רב זלי גרובן בנגיס, זכר צדיק לברכה, בעל הלפלגות ראובן. הוא הגיע לבית של הרב בנגיס, ואיך שהוא נכנס שם לבית, הוא פרץ בבכי, בכה שם כמו ילד, ולא היה אפשר להרגיע אותו. עכשיו זה היה לא נעים, הבית של רעבד ירושלים היה מלא באנשים, מלא בתלמידי חכמים, ונמצא שם הרב רבי סר זלמן מלצר ובוכה כמו ילד. שלב מסוים הוא נרגע, שאלו אותו, כבוד הרב, למה אתה בוכה? הוא מצביע לרב בנגיס ואומר לרב בנגיס, דע לך שאת כל החיים שלי אני חייב לך. כל החיים שלי אני חייב לך. אז הרב בנגיס אמר, תראה, זה לא שיש לי בעיה עם זה, אפור, אתה יודע מה זה כל החיים של רבי סר זלמן מלצר? רק תגיד לי, מה עשיתי שאתה את כל החיים שלך חייב לי? אז פתח רבי סר זלמן מלצר וסיפר כך. הוא אמר שכאשר הוא היה נער צעיר, ההורים שלו התלבטו לאיזה ישיבה לשלוח אותו. בסופו של דבר נפלה החלטה לשלוח אותו לישיבת ולוז'ין. עכשיו ישיבת ולוז'ין נקראת אם הישיבות, התרגשות גדולה, נוסע ללמוד בוולוז'ין. הוא הגיע מבית עני ואביון. להורים שלו לא היה פרוטה לפורטה. אז ארזו לו תיק קטן, אתה יודע, עם כמה פקלח, מה שהיה שם, ובעיקר לא היה שם כלום. הוא הגיע לישיבה, ואיך שהוא נכנס להיכל הישיבה הוא נחרד, והוא החליט, הוא הגיע, קיבל החלטה באותו רגע שפה הוא לא נשאר. פה הוא לא נשאר. למה? בגלל שהוא אמר, הוא בעצמו היה לבוש בלויי סחבות. המכנסיים שלו היו מטולאות, הנעליים שלו היו קרועות, החליפה שלו הייתה גדולה עליו בכמה מידות. היה לבוש בצורה מאוד מאוד מוזנחת, כי להורים שלו לא היה כסף. הוא נכנס לישיבת ולוז'ין, הוא מסתכל ימינה שמאלה, הוא רואה שפה הבחורים לובשים, מתלבשים בצורה נורמלית, אתה יודע, לא מתהדרים בלבושם, אבל מתלבשים בצורה נורמלית. הוא אמר, אם אני אשאר פה, אני הופך להיות לעג וכלס של החברה, אני לא יכול להישאר פה. והוא קיבל החלטה שהוא עוזב את הישיבה. רק מה הבעיה? הבעיה הייתה שרכבת חזרה הביתה יש פעם ביום, ואת הרכבת של אותו היום הוא כבר פספס. אז עכשיו ממילא הוא צריך לחכות עד לרכבת של מחר, ואין לו מקום אחר להיות בו, אז הוא אמר, אין לי מקום, אני אשאר פה בישיבה.
תפס לעצמו איזה פינה, אתה יודע, ניסה להצטנף בפינה של בית המדרש, שאף אחד לא ישים לב שמישהו בכלל נמצא פה, ואמר מיד אחרי תפילת שחרית, אני לוקח את התרמיל שלי ונוסע חזרה הביתה. אחרי תפילת שחרית הוא תפס את התרמיל ובא לצאת מהישיבה. איך שהוא בא לצאת מהישיבה, ניגש אליו איזה מישהו, פוגש אותו ככה במדרגות, בחוץ, בדרך החוצה. פוגש אותו בחור מהשכבה המבוגרת ביותר בישיבה, פונה אליו ואומר לו, תסלח לי בחור, איך קוראים לך? אז הוא אומר, השם שלי איסר זלמן. הבחור נדלקו לו שני פרוג'קטורים בעיניים. הוא אומר לו, איסר זלמן מלצר אולי? הוא אומר, כן, איסר זלמן מלצר. הוא אומר, אתה לא יודע איך אני שמח שאני פוגש אותך. למה ראש הישיבה הנציב, כינס את כל הבחורים מיד מיד אחרי תפילת שחרית, הבחורים המבוגרים, ואמר, תקשיבו, שימו עין על בחור צעיר שהגיע לפה בשם איסר זלמן מלצר. הוא כזה ענב, יושב מצונף בפינה שלו, יושב מצונף, אבל בלילה בישיבת ולוז'ין לא קיבלו את האור אף פעם. היה משמרות שלמדו שם 24 שעות. בלילה הייתה שאלה שהסתובבה בבית המדרש, וטובי המוחות פה בישיבה ניסו לפצח את השאלה, וחלקם אמרו תירוצים דחוקים יותר, חלקם תירוצים דחוקים פחות. עד שהשאלה הגיעה לאיסר זלמן מלצר הצעיר הזה, והוא אמר תשובה כל כך פשוטה וכל כך מבריקה וגאונית, אמר הנציב, אמר לבחורים המבוגרים, אמר אני מובטחני שהוא יגדל לגדול בישראל, שימו עין עליו. אז אומר לו אותו בחור, אומר אני כל כך שמח שפגשתי אותך. רבי איסר זלמן מלצר פרץ עוד פעם בבכי, הוא אומר הבחור המבוגר הזה, הוא מצביע לרב בנגיס, הוא אומר הבחור המבוגר הזה זה היית אתה כבוד הרב, הוא אומר ובאותו רגע שאני שמעתי ממך את המשפט הזה, קיבלתי החלטה, מה? פה כבר מדברים עליי גדולות, פה כבר מאמינים בי וביכולות שלי, אכפת לי המכנסיים שלי נראות ככה או ככה, החליפה שלי נראית ככה או ככה, קיבלתי החלטה להישאר בישיבת ולוז'ין. רבי איסר זלמן בהתרגשות גדולה הוא אמר, כבוד הרב, הוא פונה לרב בנגיס, הוא אומר, אני לא רוצה לנסות לדמיין בכלל איפה אני הייתי היום אם אני לא הייתי נשאר בישיבת ולוז'ין בזכותכם. מוריי ורבותיי, אדם אומר משפט אחד, מילה אחת טובה, אתה יודע מה אתה עושה עם המשפט הזה? אתה לעולם לא תדע, יכול להיות שלעולם לא תדע, אבל ברור לכל אחד, כל אחד יודע כמה משפט, כמה מילה טובה משפיעה עליו. אז אם אתה יודע כמה זה משפיע עליך, אתה יכול ללמוד כלבר דיו לדב בלבא מן הדין, להיות כנידון, זה עובד גם על אחרים. מוריי ורבותיי, זה מעשה שהיה, מעשה נוסף, אני לא יודע אם הוא היה או לא היה, אבל הרעיון הוא בוודאי יפה ונכון. אמרתי פעם סיפור, אתה יודע, פעם לפני עידן הפלאפונים, היום יש לכל אחד 5 פלאפונים, אז אדם לא זוכר מה זה טלפון ציבורי, אבל לפני העידן הזה, היה טלפון ציבורי עם הסימונים, או אחר כך עם טלקרטים וזה, אבל היה בקיוסקים, היה טלפון עם שקלים. אתה יודע, אתה מכניס שקל ואתה מטלפן. יופי. עכשיו זה בדרך כלל היה בתוך הקיוסק. כלומר, בן אדם סוגר את הקיוסק, הוא רוצה את הטלפון בפנים, אז הטלפון היה בתוך הקיוסק. אז סיפר, היה פעם איזה אחד, יהודי נכנס פנימה לתוך הקיוסק, שם שקל ומוציא פנקס טלפוני מהכיס, מתחיל לחייג, הוא מחייג, ובא לקיוסק, זה לא שהוא רוצה, אתה יודע, להקשיב לשיחות, אבל זה בתוך הקיוסק, ובדיוק שעת צהריים שאף אחד לא נמצא. בקיצור, הוא שומע את השיחת טלפון. בשיחת טלפון, היהודי הזה מציג את עצמו כגנן, עובד בגיזום של גינות, והוא מנסה להציג את עצמו בתור אחד, אולי אתה מחפש גנן, אני רוצה להציע את עצמי כגנן אצלכם בבניין. עכשיו הוא שומע רק את הצד שלו, הוא לא שומע את התשובה מכנגד, אבל הוא מבין מהתגובות, הוא מבין שהוא אומר לו, לא, אין מצב, יש לנו גנן, וזה לא, לא, ואין על מה לדבר, ולא, ושלום על ישראל, והשיחה מתנתקת. יופי, מוציא, הבן אדם מוציא עוד שקל, מתקשר לעוד מספר, והסיפור חוזר על עצמו, ועוד שקל, והסיפור חוזר על עצמו. ושמונה אנשים, הבן אדם היה מנסה להציע את עצמו כגנן, ושמונה אנשים נפנפים אותו, שמונה אנשים נערים אותו, ונתקים עליו את הטלפון. אז הבן אדם סיים את הסבב טלפונים, בא לצאת מהקיוסק, בא לקיוסק, הרגיש שנחמרו רחמיו, מה הבן אדם רוצה סך הכל להתפרנס? אז הוא פונה אליו, הוא אומר לו, תקשיב, זה המספר טלפון של הוועד בית, אצלנו בבניין, לדעתי הוא דווקא כן מחפש גנן, תקשר אליו, אולי הוא ייקח אותך, אולי תצליח בעזרת השם, פרנס את המשפחה שלך. הוא מסתכל עליו, הוא אומר, תאמין לי, אין לי מקום להכניס עוד לקוח אחד ביומן שלי. לא יכול לך, אין לי טכנית, אני לא יכול לקבל עוד לקוחות, אז הזמן שלי מלא עד פה. הוא אומר, תגיד לי, אתה רציני? הרגע ראיתי אותך עושה 8 טלפונים, מנסה לשכנע בכל מיני שכנוע שיקחו אותך, ובני אחד אחרי השני, כולם הורידו אותך מהסיפור. אז בשביל מה התקשרת עכשיו ל8 אנשים אם אין לך זמן?
הוא אומר, תבין, תראה, התקשרתי לשמונה אנשים שאני עובד אצלם בבניין בגננות כבר שנים. שנים שאני עובד אצלם בבניין בגננות. בחיים לא שמעתי מבן אדם מילה טובה. בחיים! לא שמעתי מבן אדם מילה טובה. עכשיו, אתה יודע מה זה? הבן אדם עובד ומשקיע ומתמסר. מילה טובה, אתה לא יכול להגיד לו? אמרתי, אני חייב את המילה טובה הזאת בשביל הנפש שלי. אז אמרתי, אני אתקשר אל האנשים האלה בצורה אנונימית, אני אציג את עצמי כגנן שרוצה לבוא להיכנס לעבוד אצלם בבניין. ובאמת, אחד אחרי השני אומר לי, לא, אין מצב, יש אצלנו גנן, עושה עבודה פנטסטית, נהדר, אנחנו מרוצים ממנו, גם תיקח פחות ממה שהוא לוקח, אנחנו לא ניקח אותך, כי אנחנו מרוצים ממנו עד הגג. שמעתי את זה משמונה אנשים, ברוך השם, הנפש שלי הבריאה, ואני יכול להמשיך הלאה. אמר אותו בעל קיוסק, תראה מה זה. בן אדם, כן, כספומט, הוא צריך להכניס שלושה שקל בשביל לקבל מילה טובה. למה? אתה לא יכול להגיד מילה טובה בלי שקל, אתה לא יכול. מה זה עולה כסף? אומרים חז"ל בזוהר הקדוש, בגין מילה טובה שבן אדם יכיל למללה ולא מליל, על זה באים נגעים טהורים. זה מה שאנחנו לומדים מפרשת השבוע, פרשת תזריע, על העוצמה הזאת שיש בכוח המילים, ועל השימוש הלא נכון במילים, או שימוש או חוסר שימוש נכון במילים, מביא את העניינים של נגע הצרת. ועם הדברים האלה אנחנו רוצים בסייעתא דשמיא לעבור לנושאים של גלות מצרים. אומרת התורה הקדושה, הפעם הראשונה שמופיעה גלות מצרים בתורתנו הקדושה כידוע, זה בחומש בראשית בפרשת לך לך, במה שנקרא ברית בין הבתרים, תודה רבה, במה שנקרא ברית בין הבתרים. כותבת התורה הקדושה שמה, דבר מאוד מעניין, שפעם ראשונה ששמתי לב, פעם ראשונה, אתה יודע, אתה לומד פסוקים, שנים על גבי שנים, אתה לומד את העניינים, פעם ראשונה שאתה פתאום נתקע, אתה שואל את עצמך, איך יכול להיות שעד היום לא שאלתי את עצמי את השאלה הזו? אומרת התורה הקדושה, ויאמר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה. נו, אז מה שאלתי את עצמי השנה לראשונה? שאלתי את עצמי, תגיד לי, מאיפה הגיע המספר הזה 400 שנה? למה 400 שנה? למה גר יהיה זרעך בארץ לא להם? חז"ל שואלים את זה, גמרות, גמרא במסכת שבת, גמרא במסכת נדרים, חז"ל מלאים בזה. אבל למה 400 שנה? למה לא 200 שנה? למה לא 150 שנה? למה לא 500 שנה? מאיפה הגיע המספר 400? מורה ורבותיי, כותב רבנו בחיי, אומר רבנו בחיי 400 שנה, ככה הוא כותב בפרשת לך לך, טעם המספר הזה בגלות מצרים לא נודע, ואחד ממפרשי התורה אין מגיד ואין משמיע בזה דבר. אומר רבנו בחיי, תגיד לי, מאיפה הגיע המספר 400? לא שאלת את עצמך? אומר רבנו בחיי, אין, לא, לא, אף אחד לא מסביר. רבנו בחיי שם מסביר באריכות יפה, היינו שם במה שהוא כותב, כי אנחנו רוצים בעזרת השם לפנות לאפיקים נוספים. כותב דעת זקנים מבעלי התוספות, למרות שרבנו בחיי כותב שאף אחד מרבותינו לא עומד על כך, אז רבותינו דעת זקנים מבעלי התוספות כותבים, 400 שנה כנגד דלת תיבות. הרי התביעה על אברהם אבינו הייתה במה שאמר במעדה כי יירשנה, ארבע מילים, כנגד כל אחד מהמילים האלה נגזרו 100 שנה, ומזה הגיעו ל-400 שנה. זה הסבר אחד שנותנים רבותינו בעלי התוספות. הסבר נוסף כותבים, דבר אחר, במה, כמה זה בגימטריה? טוב, אם במה אתה לא מגיע בגימטריה ל-400, נכון? זה ב' זה 2, עוד 45, איפה אתה? 47 אתה אוכל. אומרים בעלי התוספות, אבל במה, אם אתה הופך אותו לאטבש, אז הבית הופכת להיות שין, והמם הופכת להיות יוד, וההי הופכת להיות צדיק, יש לך שין, יוד וצדיק, אתה מגיע ל-400 שנה, ככה הגיעו ל-400 שנה, עד כאן דברי רבותינו, דעת זקנים מבעלי התוספות. מוריי ורבותינו, אז רבותינו מנסים להסביר לנו מאיפה הגיעו ל-400 שנה. עכשיו אתה יודע שבסוף לא היו שם 400 שנה. זאת אומרת, כתוב 400 שנה ואתה לא מבין למה כתוב 400 שנה, מה גם שבסופו של דבר אתה יודע, הם לא היו שם 400 שנה, בכלל סיבכת אותי. נו, אז רש"י מסביר באריכות ובהרחבה ש-400 שנה האלה נמנים, כן, רש"י מביא ברייתא מסדר עולם, ש-400 שנה האלה נמנים מיום שנולד יצחק, מאז גר יהיה זרעך, הרי יצחק עדיין לא קיבל חלקת אדמה, ולכן התקיים בזה כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. טוב, כך כותב לנו רש"י. מוריי ורבותיי, אתה יודע, אומרת הגמרא במסכת מגילה בדף ט',
מאחר וזה דבר כל כך פשוט שכל היסטוריון מתחיל יודע שעם ישראל לא היה במצרים 400 שנה, מאיפה שלא תסתכל על זה. אז כאשר נצטבו 72 מזקנים לתרגם את התורה ליוונית לתלמי המלך, הם עשו שם כמה שינויים מבלי לתאם ביניהם. אחד מהשינויים שהם עשו זה מושב בני ישראל אשר ישבו במצרים ובשאר ארצות. הם הוסיפו את המילים ובשאר ארצות. למה? כי קודם ידעו מה זה, תפתח ספרי היסטוריה ואתה מוצא, הם לא היו במצרים 400 שנה. מוריי ורבותיי, אז אני לא מבין מאיפה הגיע המספר 400, זה הכי תמוה שהמספר 400 הגיע למרות שהוא בכלל לא נכון. אז בשביל מה התורה כותבת? כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. שם כתוב 430 שנה בפרשת בו. מוריי ורבותיי, מצאתי עוד פעמיים את המספר 400 בנוגע למצרים. פעם אחת היא לא כל כך תמוהה, פעם שנייה, זאת אומרת שלישית, אם אנחנו סופרים מההתחלה, היא ממש תמוהה. איפה אתה מוצא את המספר 400 בפעמים נוספות? אומרים לנו חז"ל, כך אומרת הגמרא במסכת פסחים בדף צדיק ד', תשמע, מצרים הייתה 400 פרסה על 400 פרסה. סתם תדע לך, השטח של מצרים מדוד, אתה יודע, השטח מרובע. לא יודע, אתה מסתכל על מצרים היום, אתה לא יודע איפה זה מרובע, אבל זה היה 400 פרסה על 400 מדויק על 400 מדויק. אומרים לך, אתה יודע כמה זה 400 פרסה? אני לא יודע אם זה מסתדר עם השטח הגיאוגרפי היום של מצרים, אני לא יודע. סתם 400 פרסה על 400 פרסה, לדעת רב חיים נוי, זה 1536 קילומטר על 1536 קילומטר, ולדעת המרן החזוניש זה 1843.2 על 1843.2 קילומטר, ויש בזה נפקמינה להלכה. נפקמינה להלכה, מה נפקמינה להלכה? כי הרמב״ם כותב, הוא מותר לשכון בכל העולם, אתה רוצה לגור בחוץ לארץ, תהיה בריא, כותב הרמב״ם, אתה יכול, מותר לשכן, אם למשל מאיימים עליך שיגייסו אותך בעל כוחך, אתה יכול לקחת את הגמרא, ללכת לנמל תעופה בן גוריון, לעלות על המטוס הראשון ולצאת, ובלבד שהמטוס הזה לא יוצא למצרים. מותר לשכון בכל העולם חוץ מארץ מצרים. אומר הרמב״ם, נו, אתה תשאל את עצמך מאיפה אני יודע איפה זה מצרים. כותב הרמב״ם, מן הים הגדול ועד המערב, 400 פרסה על 400 פרסה, כנגד ארץ כוש וכנגד המדבר. תמדוד, כך סרגל, תמדוד, 400 על 400, זה אדמת מצרים. נו, אז אתה מוצא שמצרים, יש לה את המספר 400 גם בשטח שלה, אבל אחד מהמקומות התמוהים ביותר שמצאתי את המספר 400 בהקשר הזה של מצרים, זה מה שחזל כותבים. חז"ל כותבים, זה דבר פלא ממש, חז"ל כותבים, נותנים תיאור ארוך שם, אחד השיעורים באחד השנים, עמדנו על כל התיאור בהרחבה, התיאור של משה ואהרון שנצטוו להיכנס לארמון של פרעה מלך מצרים. עכשיו, בשביל להיכנס לארמון של פרעה מלך מצרים, זה היה ממש לא בעיה, למה? כי בדרך כלל אתה צריך דלת בשביל להיכנס, בארמון של פרעה מלך מצרים לא דלת אחת הייתה לך. אומרים חז"ל, היו 400 דלתות. 400 פתחים היה שם על הארמון. אז לא פעם שאלו אותי אנשים, תגיד לי, בשביל מה צריך 400 פתחים? אמרתי, תאמינו לי, האדריכל לא התייעץ איתי, לא יודע, לא יודע. בן אדם שוגע, עשה 400 פתחים, תעשה משהו. מוריי ורבותיי, אבל לא, אני רוצה לחדד את הנקודה. 400 פתחים, גם אם בן אדם סתם, אתה שואל, בן אדם סתם בבית שלו, תגיד לי, מה אתה צריך 400 פתחים? הוא אומר, לא יודע, אני רציתי, אתה יודע, שמאיפה שבן אדם ירצה יוכל להיכנס. אבל אצל פרעה זה סיבך אותו בסיבוך נוראי. למה? כי לפרעה, למשוגע הזה, היה איזה ג'וק בראש שעל כל פתח ופתח צריכים להיות 60,000 שומרים. אתה יודע מה זה? לא יודע מאיפה הוא גייס כל כך, כנראה גייס בחורי ישיבות אחרת, לא יודע מאיפה הוא הגיע למספר הזה. 60,000 שומרים על כל פתח ופתח. אז אם יש לך פתח אחד, אתה צריך 60,000. אם יש לך שתי פתחים, אתה צריך 120,000, זה כבר כאב ראש. אם יש לך 400 פתחים, אתה צריך 24 מיליון שומרים. 20, לא יודע מאיפה הבאת 24 מיליון שומרים. 400 פתחים, ככה אומרים חז"ל במדרש, 400 פתחים היה לארמון של פרעה מלך מצרים. אז אנחנו מוצאים פעם אחר פעם את המספר 400 בהקשר הזה של מצרים, ואנחנו רוצים בסייעתא דשמיא לנסות להבין מה המספר הזה קשור לעניין הזה שנקרא גלות וגאולת מצרים. שאלה נוספת שאנחנו רוצים לעמוד עליה בעניינים של גלות וגאולת מצרים, שאלה שעמדנו עליה בשנים קודמות, ואני חוזר על השאלה הזאת פעם נוספת, שאלה מצוינת, שאלה ממש טובה ששאל אותי אבי מורי, זיכרונו לברכה, הרי אני כפרת משכבו. התורה הקדושה כותבת, כאשר משה רבנו יוצא בתחילת דרכו, הוא יוצא שמה,
אומר, ויהי בימים ההם ויגדל משה ויצא אליך ויר בסבלותם ויר איש מצרי מכה איש עברי מאחיו ויפן כה וכה ויר כי אין איש ויח את המצרי ויתמנהו בחול זיכרונו שלו לברכה ויצא ביום השני והנה שני אנשים עברים ניצים ויאמר לרשע למה תקר רעך ויאמר מי שמחה לאיסר ושופט עלינו על אורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי ויראה משה ויאמר אכן נודע הדבר מה? ויראה משה, משה נתקף בפחד ויאמר אכן נודע הדבר מה? מה זה אכן נודע הדבר? חשבתי שלא היה מצלמות אבטחה ועכשיו אני מגלה כנראה היה מצלמות אבטחה ראו מה עשיתי אתמול, אה? זה מה שהיה אומר רשי כן פשוטו זה פשוטו אבל יש מדרשו אומר רשי מה מדרשו? ומדרשו דאג לו על שראה בישראל רשעים דלתורים אמר אכן נודע הדבר, נודע לי הדבר שהייתי תמה עליו, מה חטאו ישראל מכל 70 אומות להיות נרדים בעבודת פרך, אבל אני רואה שהם ראויים לכך. אני לא הבנתי למה עם ישראל נמצא בגלות מצרים, עכשיו אני מבין, עכשיו אני מבין, למה? יש בהם דלתורים. מורי ורבותיי, משה רבינו שאל את עצמו שאלה, שאל שיח כותב, אין יהודי שלא אמור לשאול, אה, יש יהודי, סליחה, רק יהודי שמחזיק מעצמו איש חכם ובר לבב, אמור לשאול את עצמו, מי שלא מחזיק מעצמו חכם ובר לבב, פטור מלשאול את עצמו את השאלה הזאת, אומר האלשיך, אבל מי שמחזיק מעצמו איש חכם ובר לבב, ראוי לכל איש חכם לבב לדרוש ולטור בחוכמה, על מה עשה השם ככה לקדושים אשר בארץ? יעקב וכל הנפש הבאה מצרים על התת תחת צבלות מצרים, לא חשיד קודשא בריחו למעבד דינה בלא דינה, למה? למה עם ישראל נכנסו לגלות מצרים? את השאלה הזאת שאל משה רבנו את עצמו. אומר משה רבנו, עכשיו אני מבין. עכשיו אני מבין. למה? רש, יש בהם דלתורים. שאל אבי מורי, זיכרונו לברכה, הוא אמר, אני לא מבין. תאר לעצמך, זה מכון מחקר, אתה יודע, היום קמים לך מכוני מחקר כמו פטריות אחרי הגשם. קם איזה מכון מחקר שמעניין אותו לדעת האם בבני ברק יש יותר חסידים או יותר ליטאים. לא נכנס לפוליטיקה כמובן, לא קשור, סתם בתור דוגמה, יותר חסידים או יותר ליטאים. נו, אז מה הוא עושה? שלוחה שלחו אותו מטעם מכון המחקר, הוא אפילו לא טרח להיכנס לבני ברק. עבר בכביש ז'בוטינסקי, היו שם בתחנת אוטובוס שני אנשים שם, שהיו בדיוק בדרך לחתונה של הרבה שלהם, הלכו ברוך השם עם השטריימל, ראה שם שתי אנשים יושבים בתחנת אוטובוס, צמוד לבני ברק עם שטריימל. אמר, אין, יש יותר חסידים בבני ברק. זה מסקנה מלומדת, נכון? מה ראית, שני אנשים ועל סמך זה אתה מגיע למסקנה? איך אתה מגיע למסקנה? יש 200 אלף אנשים תושבים בבני ברק. ראית שני אנשים, ועל סמך שני אנשים אתה מגיע למסקנה מה יש בכל בני ברק? איזה מין צורה זה לערוך מחקר? שאל אבי מורי, הוא אמר, בבני ברק יש 200 אלף תושבים. כמה יהודים היו במצרים? קצת יותר מ-200 אלף. ליתר דיוק אמרנו פעם באחד השיעורים שהמספר, אם אתה רוצה להפליג למספר הכי גבוה, אז אתה מדבר על מושגים של 25 מיליארד, שימו לב, 25 מיליארד אנשים. למה? פשוט מאוד. כן, ויסעו בני ישראל מרמסי סוכות, כ-600 אלף רגלי, הגברים לבד מטף, אמר החפץ חיים, אם יש לך גברים מגיל 20 עד גיל 60, יש לך גם נשים, יש לך גם נערים, נערות, יש לך ילדים, ילדות, יש לך מבוגרים, מבוגר, זקנים, זקנות, אתה מגיע ל-5 מיליון אנשים. אבל 5 מיליון אנשים הם אלה שיצאו ממצרים, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, אומר רש"י אחד מחמישה, אבל חז"ל אומרים, יש אומרים אחד מחמישים, יש אומרים אחד מ-500, ויש אומרים אחד מ-5,000. אז אם תיקח 5 מיליון, תכפיל ב-5,000, אתה מגיע ל-25 מיליארד. 25 מיליארד זה מספר היהודים שהיו במצרים, משה רבינו יוצא, רואה שני אנשים עברים ניצים, ואחד אומר לו על הארגני אתה אומר, ויראה משה ויאמר, אכן נודע הדבר. עכשיו אני מבין למה עם ישראל נמצא בגלות, למה יש בהם דלתורים. מה? ראית שני אנשים? משני אנשים אתה מסיק על המצב של כל ה-25 מיליארד? שאלה עצומה. מוריי ורבותיי, אתה אומר משה רבינו, אז אם משה רבינו זה משהו אחר, אז למה הוא צריך לראות שתי אנשים? משה רבי, אם אתם הוא ישתמש בנבואה או ברוח הקודש, גם בלי לראות את שני האנשים האלה, אתה יכול, על סמך, משה רבנו זה משהו אחר. המשפט הזה יכול לקחת אותך לאיפה שאתה רוצה. מוריי ורבותיי, השאלה האחרונה שאנחנו רוצים לעסוק בה בעניינים האלה לפני שנעמוד על היסוד שכתוב בדברי חז"ל, אומרת התורה הקדושה בתחילת פרשת וירא, שולח הקדוש ברוך הוא את משה רבנו, 4 לשונות של גאולה, נשבע לגאול את עם ישראל בכל אחד מ4 לשונות של גאולה, אומרת התורה הקדושה, וידבר משה כן אל בני ישראל ולא שמעו אל משה.
מקוצר רוח ומעבודה קשה. מה זה מקוצר רוח? כותב רשי, מה זה קוצר רוח? כותב רשי, קוצר רוח, כל מי שהוא מיצר רוחו ונשימתו קצרה, ואינו יכול להאריך בנשימתו. מה זה אומר? אני מבין שבן אדם, אתה יודע, אתה ראית פעם איך אתה עולה את רחוב בן פתחיה ברגל, אם לא עצרו לך טרנד. אתה מגיע לשם עם מה שנקרא קוצר רוח. ממה נובע הקוצר רוח הזה? מעבודה קשה? שואל הכלי הקר, אז לא הבנתי. אז קוצר רוח ועבודה קשה זה היינו אח. אם זה דבר והתוצאה שלו, אז למה אתה מחלק את זה בפסוק לשתיים? מקוצר רוח ומעבודה קשה. פשטות, הקוצר רוח הגיע מעבודה קשה. למה אתה מחלק את זה לשתיים? כך שואל הכלי הקר. ממשיכה התורה הקדושה לפסוק הבא, וידבר השם אל משה למור, בוא דבר אל פרעו מלך מצרים וישלח את בני ישראל מארצו. וידבר משה לפני השם למור, אין בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעני פרעו ואני ארע על שפתיים? אומר משה רבינו, מה אתה רוצה שאני אלך לפרעו? בני ישראל לא שמעו אליי, איך פרעו ישמע אותי? כותב רשי, זה אחד מעשרה קל וחומר שנאמרו בתורה. שואלים כל המפרשים, אז זה כל המפרשים. הרבה מהמפרשים, זו שאלה פשוטה, מתבקשת. זה קל וחומר זה? אם אתה תלמד עם החברותה שלך, והחברותה שלך ירצה לומר לך כזה קל וחומר, אתה תרים עליו סטנדר, השם ישמור. מה, זה קל וחומר? זה קל וחומר פרחה! למה? הרי כתוב לך מפורש בפסוק, שבני ישראל לא שמעו אל משה, מקוצר רוח ומעבודה קשה. נו, מה אתה רוצה מפרו? פרו ישב בבוסטן עצי פרי שלו, עם סיגר של 1,500 דולר, ישב שם רגל על רגל על זרי הדפנה, ואין לו לא קוצר רוח ולא עבודה קשה, אז למה שהוא לא ישמע אל משה? איזה מין קל וחומר? הן בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעני פרו? זה לא קל וחומר בכלל. מוריי ורבותיי, זו שאלה ששואלים רבים רבים מן המפרשים. שאלה נוספת שעולה מהפסוק הזה, והן בני ישראל לא שמעו ואיך ישמעני פרו, ואני ארע על שפתיים. מה זה ואני ארע על שפתיים? מה, משה רבינו ארע על שפתיים, אתה לא יודע? נו, ומה, הוא לא דיבר עם הקדוש ברוך הוא על הנקודה הזאת? זה לא דובר, הנושא הזה של הרעל שפתיים לא דובר בעבר? אומרת התורה הקדושה, כאשר הקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבינו בסנה, אומר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, בי אדוני, לא איש דברים אנוכי, גם אתמול, גם משלשום, גם מאז דברך אל עבדך, ככבד פה וכבד לשון אנוכי. אומר משה רבינו, לא יכול, טכנית, אני לא יכול. ויאמר השם אליו, מי שם פה לאדם? או מי עשו מילם או חירש או פיקח או עיוור? הלא אני אנוכי השם, ואתה לך, ואנוכי אהיה עם פיך, ואורתיך אשר תדבר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בסדר, הבעיה הזאת, זה הבעיה, אומר הקדוש ברוך הוא, בסדר, הבעיה הזאת מסודרת. מה, איך היא מסודרת? שתי שיטות מרכזיות בדברי הראשונים. החזקוני כותב, מי שם פה לאדם? כשאני בורא את האדם, אני הוא השם לו פה ולשון. כל שכן שיש בי כוח לתקן כובד פיך וכובד לשונך, לדבר צחות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני נותן לאדם את יכולת הדיבור, אז אם אני יכול לתת לו את יכולת הדיבור מאפס, אני לא יכול לתקן את זה מ-20 ל-100? אומר הקדוש ברוך הוא, אני אסדר לך את העניין. אז כך מסביר החזקוני. רבי יוסף בחור שור מסביר הסבר אחר. כך נדמה לי גם כותב הרן בדרשותיו, כותב רבי יוסף בחורשו, מי שם פה לאדם? כלומר, אם הייתי רוצה, היית מדבר יפה, אבל איני רוצה, שזהו כבודי, שאדם שאין לו לא פה ולא לשון, יעשה שליחותי וישלים חפצי, ויעשה על ידו דבר גדול כזה. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה טוען? שאתה כבד פה וכבד לשון? אומר הקדוש ברוך הוא, עד רבה, מהבחינה הזאת יש עדיפות, למה? כי אם היית בעל כושר רטורי מדהים, והיית מגיע ואומר לפרעה לשחרר את עם ישראל, היו אומרים, תראה, יש לו כושר הסברה, תראה, פלא פלאים, הבן אדם הצליח לשכנע את העקשן הגדול הזה, להוציא את עם ישראל. זה אם היה לך כושר רטורי, מה הקדוש ברוך הוא? טוב מאוד שאין לך את הכושר הרטורי, כך אף אחד לא יתלה את זה בכושר השכנוע שלך, אלא כל אחד ידע לתלות את זה בנס מעת הבורא יתברך. מוריי ורבותיי, אז נשאלת השאלה, אז משה רבינו כבר דיבר על זה עם הקדוש ברוך הוא. הוא אמר לו שהוא כבד פה וכבד לשון, והקדוש ברוך הוא ענה לו מה שהוא ענה לו. אומר משה רבינו לקדוש ברוך הוא פעם נוספת, הן בני ישראל לא שמעו אליי ואיך ישמעני פרעה, ואני ארע על שפתיים. מה אתה חוזר על זה עוד פעם? הרי דיברנו על זה כבר. על השאלה הזאת עומדים חז"ל בזוהר הקדוש. אומרים חז"ל בזוהר הקדוש, שים לב, שמשה רבינו בפעם הראשונה אמר שהוא כבד פה וכבד לשון. הוא לא אמר שהוא ערל פה, והוא לא אמר שהוא ערל לשון. הוא אמר שהוא כבד פה והוא כבד לשון. ופה הוא השתמש בביטוי אחר,
הוא השתמש בביטוי ערל שפתיים. כותב הספר מי באר, הוא מסביר את דברי הזוהר הקדוש, כנראה שזה הכוונה בדברי הזוהר הקדוש, אבל אני לא זכיתי להבין, אז אני מצטט את ההסבר מספר שנקרא מי באר לגאון, הרב יעקב זון שליטה, ראש ישיבת חמד, פה בישיבת מאור יצחק בחמד, הוא כותב דבר נפלא. הוא אומר, ההבדל בין כבד פה וכבד לשון, כבד זה אומר עניין טכני, כבד, כבד, הפה שלי כבד, לא מצליח להגות מילים, זה עניין טכני. ערל, ערלות, ערלות זה לא עניין טכני, ערלות זה עניין רוחני. ערל שפתיים זה עניין רוחני. מה הנושא? מה אומר משה רבנו בעצם לקדוש ברוך הוא? אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, על כל העניינים הטכניים באמת דיברנו במראה הסנה, אבל פה אני רוצה לדבר על משהו אחר. יש מה שנקרא ערל שפתיים. אומרים חז"ל בזוהר הקדוש, דע לך, אתה יודע איך מכונה גלות מצרים? מכונה גלות הדיבור. אומרים חז"ל, ככה חז"ל בכמה מקומות, מכמה מרבותינו בעלי הסוד והדרוש, אומרים חז"ל, למה לכל מלכי מצרים, אתה יודע מה זה? לכל מלכי מצרים היה שם נורא נורא מוזר. כל מלכי מצרים קראו להם פרעה. כל המלכים. מאיפה הגיע השם הזה? למה לא לבחור שם יותר סימפטי? כותבים רבותינו, פרעה אותיות פרע. שהדיבור היה בגלות במצרים. כותב רבנו בעל השפת אמת, אומר השפת אמת על מה שאנחנו קוראים בהגדה של פסח, אומר היום ששמה בהגדה של פסח, הרי אנחנו עושים דבר נפלא מאוד, בעל ההגדה חסך לנו חיסכון מאוד משמעותי, במקום לקרוא את כל סיפור יציאת מצרים מחומש שמות, פרשת שמות, וערה, בו, בשלח, אתה יודע, זה לא ייגמר אף פעם, וכל אחד אומר את הוורטים והחידושים והפרפראות, זה לא ייגמר אף פעם, ולכן בעל ההגדה עשה לנו קיצור ולקח לנו את הפסוקים מפרשת כי תבוא, שמביא, שאומר בעל במי שמביא ביקורים לבית המקדש, ושם כתוב, הרמי עובד אביו הירד מצרים, ויגור שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב. ועל הפסוקים האלה בעל ההגדה עושה לנו שוטנשטיין. אתה חושב שזה פעם ראשונה שהם ציעו את זה עם הגמרות הכחולות? בעל ההגדה של פסח הוא עשה את השוטנשטיין הראשון, לקח את הפסוקים וכל פסוק נתן לך הסבר. אומר בעל ההגדה, וירד מצרימה, וירד מצרימה, אומר בעל ההגדה, אנוס על פי הדיבור. מה זה אנוס על פי הדיבור? אנוס על פי הדיבור, מה זאת אומרת? אנוס על פי הדיבור, הכריחו אותו. אומר השפת אמת, באמת הכריחו אותו? כל מה שנשאר לך לעשות זה לדפדף אחורה בחומש, לפרשת ויגש, שם יש לך את הסיפור. תגיד לי, אם הכריחו אותו, לא. אומרת התורה הקדושה, ויאמר ישראל, רב עוד יוסף בני חי, אלך ואראנו בטרם אמות. מישהו אמר לו? לא. הוא החליט לבד. וישא ישראל וכל אשר לו, ויבוא באר השבה, ויזבח זבחים לאלוקי אביו יצחק. מישהו אמר לו? לא. הוא עשה מה שהוא החליט, נכון? בהמשך, אחרי שהוא כבר התחיל לרדת, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא מרדה מצרימה, אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי עלך גם עלו, ויוסף ישית ידו על עיניך. אבל הוא ירד למצרים, אנוס על פי הדיבור, הוא ירד למצרים מרצונו החופשי. שואל השפת אמת, אז מה פירוש המילים, וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור? כותב השפת אמת, ויש לומר, על פי מה שכתב בזוהר הקדוש בפרשת וירא, שהדיבור היה בגלות במצרים, ונמצא כי ירידת ישראל למצרים והגאולה, הכל היה תיקון לדיבור, וזה הכוונה אנוס על פי הדיבור. זאת אומרת, במצרים באו לתקן דבר שנקרא דיבור של האדם. היה תביעה על דיבור באבון מכירת יוסף, ובמצרים זה נקרא שהדיבור היה בגלות, כל גלות מצרים נקראת גלות הדיבור, והתיקון לכך צריך להיות תיקון מוחלט של הנושא הזה שנקרא דיבור. מוריי ורבותיי, אם כך, אז אתה יכול יותר להבין מה הפירוש שמשה רבינו אומר, וירא משה ויאמר, אכן נודע הדבר. מה זה אכן נודע הדבר? מה נודע הדבר? היית שני אנשים שאומרים דברי דלתוריה, מזה אתה משיג את המצב על כל עם ישראל? התשובה לא. המצב של כל עם ישראל אנחנו יודעים. הם ירדו לתקן דברים של דיבור, ועד שהדיבור לא יתוקן, הם נמצאים במצרים. אם אתה רואה שני אנשים שעדיין אומרים דברי דלתוריה, פירושו של דבר שהדיבור עדיין לא מתוקן, ואם הדיבור לא מתוקן, אז עם ישראל נמצא, ממשיך להימצא בארץ מצרים. מוריי ורבותיי, כותב הבאר מוישה מאוז'ורוב, הוא אומר, וזה הכוונה, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. שאל הכלי יקר, אם קוצר רוח זה נשימתו קצרה ממאמץ של עבודה, למה אתה מחלק את זה לשתיים? הרי זה אותו דבר. אומר הבאר מוישה מאוז'ורוב, לא, קוצר רוח לא קשור לעבודה קשה בכלל.
מה זה קוצר רוח? כותב הבאר מוישה מאוז'רוב, כאשר התורה הקדושה מתארת בפרשת בראשית את בריאת האדם, כותב את התורה, וייצר השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה, וכולם יודעים מה שרש"י מצטט את התרגום אונקלוס, מה זה נפש חיה? לרוח ממללה. כוח הדיבור נקרא בלשון חז"ל, רוח ממללה, זה הרוח. אומר הבאר מוישה, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח. הם לא שמעו אל משה. בחזל, כל אחד חירש, הוא אינו מדבר ואינו שומע. זאת אומרת, כשיש בעיה של דיבור, זה בדרך כלל בא יחד עם בעיה של שמיעה. הם לא שמעו אל משה, למה? מקוצר רוח. כי הרוח הייתה קצרה, הרוח הייתה מוגבלת, הרוח הייתה בגלות. זה מה שנקרא גלות הדיבור. מוריי ורבותיי, כותבים רבותינו, וזה כך כותב המאור ושמש, וכך כותבים עוד מרבותינו. כותבים, זה היה הדין ודברים בין הקדוש ברוך הוא לבין משה רבינו. אומר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, הם בני ישראל לא שמעו אליי, הם לא שמעו אליי, והמצב שלהם מבחינה רוחנית הרי בוודאי טוב 10 מונים מאשר פרעו, שהוא הקליפה בעצמה שנקרא פרה. ואיך ישמעני פרעה? איך ישמעני פרעה? ואני ערל שפתיים, הרי כל זמן שעם ישראל עדיין בגלות, יש ערלות לשפתיים, יש איזשהו דבר לא טכני, אלא דבר רוחני, שמגביל את יכולת ההשפעה של הדיבור, כי הדיבור נמצא בגלות. מוריי ורבותיי, כך מלמדים אותנו חכמינו זיכרונם לברכה, זה העניין הזה של גלות מצרים, כל גלות מצרים נקראת גלות הדיבור. כותב האדמו"ר מאוז'רוב בספר שלו אש דת, הוא אומר, וזוהי הסיבה שכשאתה פותח מסכת פסחים, בתחילת המסכת, מסכת פסחים עוסקת בעניין הזה של דיבור נקי, דיבור נקי. אומרת הגמרא שם, המשנה פותחת, אור ל-14 בודקים את החמץ. שואלת הגמרא, למה אתה אומר אור ל-14? תגיד, ליל 14, למה אתה אומר אור ל-14? מאיפה המילה הזאת? אומרת הגמרא, אתה נקת לשון נקייה, אור ל-14, זה לשון נקייה. והגמרא שם מתחילה, ממשיכה ומביאה כל מיני מקורות, איקה מה כתוב, 8 אותיות, או 11, או 9 אותיות, או 11 אותיות, בשביל לדבר בלשון נקייה. אומר האש דת, כותב האדמו"ר מאוז'רוב, מה הקשר של העניינים של הדיבור הנקי למסכת פסחים? זה בדיוק הקשר, מאחר וכל גלות מצרים נקראת גלות הדיבור, זה הקשר של העניינים של דיבור נקי למסכת פסחים. מוריי ורבותיי, אם כך, אז אני רק רוצה להתחבר לדבר יפה מאוד, שכותב לנו ספר שנקרא אורי ואישי. אורי ואישי זה ספר שכתב הגאון רבי אורי שרגא יונגרייז, שליטה מתלמידיו של רב מוישה שפירא, והוא כותב שם כמה, יש שם הרבה ספרים עם מערכות נפלאות מאוד, אז שם במערכות שלו לחומש שמות הוא כותב דבר יפה. הוא אומר, ממילא אתה יכול להבין, אם אומרים לך של מצרים זה כל הנושא של גלות הדיבור, אם אומרים לך שכל הסיפור של גלות מצרים זה לתקן את הדיבור, ואם אומר לך השלה הקדוש, דע לך שיש קשר בין גלות מצרים לבין נגע הצרעת, אז אתה מבין את הקשר, הקשר הוא פשוט מאוד. אם נגע הצרעת הגיע באבון דיבור, נגע הצרעת הגיע או בשביל לשון הרע, או גם צרעת נגע טהור הגיע בגלל שבן אדם לא השתמש בדיבור שהוא היה צריך להשתמש, הוא לא השתמש בו באופן הראוי, בגין מילתיו הדייחי למעללה ולא מליל. כותב הספר אורי ואישי, הוא אומר, ממילא אתה יכול להסביר גם את הקשר של המספר 400 למצרים. מה הקשר של המספר 400 למצרים? כותב הספר אורי ואישי, בוא תראה. הגמרא במסכת קידושין בדף כף ב' כותבת שם, הרי אתה יודע שעבד שמחליט שהוא לא רוצה להשתחרר כאשר התורה הקדושה מביאה אותו לרגע השחרור, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, הוא רוצה להישאר שם בבית אדוניו, התרגל לחיים האלה, התרגל לחיי העבדות, הוא רוצה להישאר עבד בבית של אדוניו. אומרת התורה הקדושה, והגישו אדוניו והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. הוא נשאר שם, צריך לרצוע אותו. לרצוע אותו אצל הדלת ואת האוזן שלו. אומרת הגמרא, תגיד לי, בוא, יש לך פה כמה פרטים, כדאי לך להסביר, כדאי לך להבין. למה רוצים דווקא את האוזן? למה לא עושים לו חור באף? למה לא עושים לו באף? אומרת הגמרא, רבן יוחנן בן זכאי היה דורש את המקרא הזה כמין חומר. מה נשתנה אוזן מכל איברים שבגוף? אמר הקדוש ברוך הוא, אוזן ששמע על הר סיני, בשעה שאמרתי, כי לי בני ישראל עבדים ולא עבדים לעבדים, והלך זה וקנה אדון לעצמו, היא רצה.
רבי שמעון בן רבי היה דורש את המקרא הזה כמין חומר. מה נשתנה דלת ומזוזה? הסברת לי אוזן, תגיד לי למה עושים את זה אצל הדלת והמזוזה? מכל כלים שאמר הקדוש ברוך הוא, דלת ומזוזה שהיו עדים במצרים בשעה שפסחתי על המשקוף ועל שתי המזוזות ואמרתי כי לי בני ישראל עבדים ולא עבדים לעבדים והוצאתי מעבדות לחירות והלך זה וקנה אדון לעצמו, ירצה בפניהם. שואלים תוסות, יופי, הסברת לי למה אוזן? הסברת לי למה דלת ומזוזה? נשאר לך להסביר לי רק עוד דבר אחד. מה רבה במברג? ייקח מקדחה, אתה יודע, ייקח מקיטה, מקדחה של מקיטה, ויעשה חור באוזן, זה ברגע אחד, אתה עושה דוך פנימה. למה אתה צריך מרצע? הסברת אוזן, הסברת דלת ומזוזה. למה מרצע? כותבים התוספות, יש במדרש, דמרצע בגימטריה 400. מרצע בגימטריה 400, ולפי שהיו ישראל עבדים 400 שנה הוא גאלם הקדוש ברוך הוא, והלך זה וקנה אדון לעצמו, לפי כך היא רצה במרצע עולה כך. כך אומרים תוספות, נו מוריי ורבותיי, אז הוא מחבר לך את ה-400 לגלות מצרים גם בצורה של גימטריה, בגימטריה של מרצע זה 400. כותב הספר אורי ואישי, נו אז אחרי שאמרנו את כל הדברים האלה, כל מה שנשאר לך לעשות זה רק להפוך את סדר האותיות, ובמקום לומר מרצע, אתה יודע מה עוד בגימטריה 400? מצורע, מצורע בגימטריה 400, בשום מקום בתורה מצורע לא כתוב בכתיב מלא, זה לא כתוב עם ו', זה כתוב רק בכתיב חסר, מם צדיק ריש ועין בגימטריה 400, ומאחר ולמדנו שכל גלות מצרים זה גלות הדיבור, ומאחר ולמדנו שכל הנושא של מצורע זה אדם שלא יודע להשתמש נכון בכוח הדיבור שלו, לכן אתה מוצא במצרים את המספר 400, כי מצרים 400 האלה זה בגימטריה מצורע של כל חטאי הדיבור. פגשתי היום את אחד ממוריי ורבותיי, הגאון רבי משה יוסף טישלר, ממורי ההוראה החשובים פה בעיר, אז הוא אמר לי בשם האדמור בעל האמרי חיים מויז'ניץ, הוא אמר שפעם ניגש יהודי לאמרי חיים מויז'ניץ ושאל אותו, מה ההכנה הטובה ביותר לפסח? יהודי רוצה לדעת, מה הוא צריך לעשות, הכנה הטובה ביותר לפסח? אז אמר לו האמרי חיים מויז'ניץ, ללמוד, ללחות לו שנורא בחופץ חיים, זה ההכנה הכי טובה לפסח. כי מה שאנחנו רוצים לעשות זה לתקן את חטאי הדיבור, וזה כל המטרה של כל מוציאה ממצרים, של לתקן את האבונות האלה של הדיבור, ללמוד, ללחות לו שנורא בחופץ חיים, זה ההכנה הטובה ביותר לפסח. נזכה בסייעתא דשמיא להשתמש בשימוש נכון ברוח הממללה הזאת, ובזכר זה נזכה לקיום דברי הנביא, כי מתתך מארץ מצרים הרינו נפלאות, בגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.